אחת, האם אתה מתכונן להמשיך בפוליטיקה? שתיים, האם אתה עדיין רוצה להיות, אם תמשיך, שר האוצר? ושלוש, האם אתה לוקח אחריות על הגירעון הגדול שנוצר? ראשית, אני מתכוון להמשיך בפוליטיקה, מתכוון להיות שר אוצר, ראש הממשלה יודע שזה התפקיד שאני רוצה אותו ובעוד רוצה אותו עוד פעם, יש פה אילוצים פוליטיים שמעבר לכך, שכל מה שתלוי בי אני כאן בתפקיד שר אוצר. לגבי הגירעון, כן, אנחנו הכרנו דברים יותר גדולים בעבר, ואם לא היה לנו שתי מערכות בחירות, כבר היינו במקום אחר, אין ספק שהגירעון כרגע, לפחות עד סוף השנה, אנחנו אמורים לסיים אותו, ותקנו אותי אנשי האוצר אם אני טועה בגבולות ה-3-5-3-6 במגמת ירידה. כמובן שתקציב 2020, כשיעשה תקציב 2020, יהיה במתווה גירעון יורד, כי אנחנו חייבים גם לשדר לעולם, לקחת אחריות על זה ולעשות את התאמות כדי לקחת, לעשות מתווה יורד ולהוכיח לכל חברות הדירוג שפשוט השנה, שנת 19, שנה מיוחדת. אם הייתה לנו כנסת, גד, ואתה יודע את זה, אתה הרבה שנים במערכת, והיינו יכולים להגיע לכנסת ולעשות את התאמות ולעשות את הבאות, לא היינו במקום הזה.